ברוכים הבאים לדירה ברחוב המלך ג'ורג'. הנה הסלון, כפי שאתם רואים, הוא מאוד מרווח ומואר באור טבעי. וואו, המרחב פה ממש נעים. אהבתי את החלונות הגדולים. נעבור עכשיו למטבח שנמצא ממש ליד. כאן יש מטבח משודרג עם משטחי גרנית ומכשירים מהדור החדש. המטבח נראה מעולה. יש מקום להכל פה. עכשיו נראה את החדרים. זהו החדר הראשי שכולל חדר בתיה, פרטי וארון קיר גדול. החדר ממש נחמד, והארון הזה פשוט מושלם. ולבסוף, בואו נעבור לראות את המרפסת. היא משקיפה הנוף העיר ומספקת מקום נעים לשבת בחוץ. המרפסת הזו פשוט חלום. אני כבר יכולה להדמיין את עצמי נהנית כאן בערבים. נהדר. אם יש לכם שאלות נוספות או שאתם רוצים להמשיך בתהליך, אני כאן בשבילכם.